סליחה, אבל אף אחד לא צריך לשכנע אותי שלצאת זה יותר כיף מלעשות ערב סלף-קר ביתי, עם עצמי לבד. אני לא אפול למניפולציה הזאת שגילאי 20 זה הגיל שלנו לצאת ולהתפרע ולחגוג. סליחה, אני באמת מצטערת שאני מעדיפה לשבת בבית, לעשות לי כוס יין, לעשות סקינקר, להירקב מול הטלוויזיה, אני באמת מצטערת. קודם כל אני משקיעה בעצמי, אני מדליקה לי נר. אם יש משהו שאני מקווה שלימדתי אתכם, זה להשקיע בזמן שלכם עם עצמכם ולהתייחס לזה כאל זמן איכות. לפנק את עצמכם. אני שמה את הסרום מנגו שיש בו 5% ניאצינמיד, שזה חומר פעיל. ניאצינמיד זה בעצם חומר פעיל שמטפל בפגמי עור, קיצונים, צלקות אקנה, ראשים שחורים. אני שמה אותו גם בבוקר וגם בערב. אני עוברת לסטאר סוויפר שיש בו 10% חומצה אזלאית, שזה גם חומר פעיל. זה חומר מאוד מאוד חזק שטיפולי לקרויות בעור, גם צלקות אקנה, צלקות של פצעים, פיצונים, עור בעייתי, ראשים שחורים, ראשים לבנים. אני באמת אוהבת לשים נקודתית על האזורים הבעייתיים פה בסנטר. כמו שאתם רואים, יש לי פה צלקות של פיצונים. מוצר אהוב עליי של פרומיס, שתדעו. שימו לב שיש עכשיו הנחה מטורפת ממש רק ל4 ימים הקרובים. רק עד מוצא, אז אני משאירה לכם את הקוד קופון שלי על המסך. טוב, לסיום אני שמה את הקרם פנים קומפורט זון, שזה קרם שמתאים לעור מעורב ושומני. יש בו תמצית סאקה יפנית, והמרקם שלו באמת חלומי. הוא ממש קליל על העור ונספג מהר. זה זוהר הסקין. שמה בושם, כי גם כשאני סתם בבית אני אוהבת להריח טוב. אין סיבה שלא נשקיע בעצמנו גם כשאנחנו לבד. אוי, זה ריח. קניתי היום דגים טריים, אני רוצה להכין לי דג מרוקאי, שזה בערך הדבר שאני מכינה הכי טוב. דגים שלי יוצאים מטורף, הם יוצאים חריפים, חריפים, חריפים. בא לי ככה להשקיע בעצמי בארוחה כיפית. דג שלי על האש, אני עכשיו אערוך שולחן. וואו. וואו.